תראה, אתה רואה את השפן מימיני? זה אני השפן. יפה. מה אתה הבאת אותו? הוא התחפש לשפן. כל פעם אני רואה אותו, הוא בא איתי, אף אחד לא מזהה מי זה. בעצם רק אני רואה אותו, יש לי ראייה אולטרה סגול. זה התמונות שהייתי בשדה. זה התמונות של השפן. הוא אוכל את הגזר שם, תראה, תצפה בזה. דרן דרן דרן, בואו לאוטו גלידה. יש לי גלידה הכי טובה. מה אכפת לי? הכי טובה. קוקו, אה? קנו ממני. ילדים. שאני נושא ומהר. לא בשבילי הדברים האלה, גלידות, אה, קוקו. לא אומרים משובחה, אומרים משובחת. מה זה משובחה? אני אומר, אני מדבר עברית, נכון? אומרים משובחת. לא נכנסים לאנשים לרכב ומוכרים גלידה ככה. תביא לי מה, כדור שוקולד, כמה עולה? אין לי כלום, סתם נכנסתי. אז מה, סכיזופרניה? סבתא? זאת את? אפשר לשבת פה? אהלן. את רוצה סנדוויץ'? רק 12 שקל. הנה, תראי, יש לי פה סנדוויץ' עם בוטנים. יש לי עם סביך גם. מי את? אני רוכל. זאת האמת. רוכל מורשת. זה אתר יש? לא, אין כלום. זה רק סביך. אז מה אני צריכה את זה? לא רוצה. אני אקח את הסביך. לא אקנה ממך דבר. אני לא אמליץ לחבריי. טוב, ביי. מה אתה רוצה, פלאפל? תמנה לי את הטעמים. תכבד אותי בכדור. אה, שמאללה. מלך.